אגב, שאתה שם שחקן כמו דוסן על קליף ווייט, זה כבר מסר. אתה אומר לו, אנחנו מצפים ממך גם לשמור היום. ולא מחביא אותו על מישהו אחר. לרבע הזה, הנה דוסון, הנה ויינס. טיילור יוצא לה רגרסיבי, חוסם לו יפה את המ... גם פוסטאפ. תודה רואי, בוא נראה אם זה קורה כבר... שהפלוס מינוס שלו הכי גבוה בכל עוד. תכף נבדוק את העניין הזה, בינתיים דוסון קצת מתעקש, מוצא את תומאס. כדורים חוזרים בשני אסיסטים. חולון ב-16 פלוס. אבי בן שמעון נותן את זה ל... שהמגן, זה לא שהוא לא היה שם, הוא לא הסתכל על הכדור. יאנגר מצליח לחטוף נקי, רק להחזיר את הכדור הזה למקרי. עכשיו הוא חוטף, עכשיו הוא חוטף לגמרי. מה עושה בן שמעון? מצליח להפתיע. ישי קדיר, לוקח את בן לסל, אתה יחד, אתה שנייה, יופי לתומאס. אתה יודע מה? עבירה גדולה. לא נתנו להרים את הידיים. על הגבול של הבלתי ספורטיבי. בשביל להתן 2-for-1 פה לכתומים. נראה כל כך, כבר לא תהיה. ועכשיו קדיר נתקל ב... יופי של הגנה של הרוש. שעומד כמו בטון. כן, והדבר עוד יותר חשוב מזה שהוא היה שם, הוא פשוט הרים את הידיים למעלה. וזה פשוט לא נותן, לא נותן אפשרות לשופט. לשרוק עבירה. אנוכי. שוב דיפלקשן. כל כדור מקבל איזשהו יד. יאללה, פייק אפס, מייק אפס. לתחושתי. גם לתחושתי. 9-2 חולון בינתיים. ראשון לציון לא מצליחה להעביר את הכדור בטבעת. אגב, אל תשכח, אנחנו מדברים. עוד פעם. בוא רגע נקפוץ לרועי. עיתון. שלו ללא כדור הצילה את אובר. הרכב יחסית נמוך של... חסם על ידי מקרי, אנוכי יוצא קדימה ומשאיר את הכדור, זה ויינס, ויינס עכשיו אחד על שלושה, ויינס! באפל מה... צל חנוכי מחפש את מקרי בתוך הצבע, לא יכול להכניס לו פנימה עדיין טובות של וואי שתי דקות של כדורסל לפנינו עד שהשקל המחצית תשמע ויינס מול שוברוביץ' נו, כדור למקרי על אובר זה לא נכנס פנימה, זה הולך לדוסון, אין לו תפקיד גרול אבל אתה מבין שהכדור...